כוחה של אהבה, כתבה ויקי זקן. יש כוח גדול מעלינו, כוח גדול משנינו. אף עם הרוח, נוקש עם הגשם, מרשרש בין עלי סתיו נושרים. מביא חיוך אל השמש, מצמיח פירות חדשים. יש כוח גדול משנינו, הנמצא על דל שפתנו. כוחה של מילה טובה. יש כוח גדול משנינו, הנמצא בתוכנו. כוחה של אהבה. תנונית ראשונה מאת ריקי זקן. מפסגת אקליפטוס הביט הסנונית על דורון, יושב על ספסל, חולם בוהה ומתחשק לו לישון. וסנונית על פסגת האקליפטוס עומדת, שרה לה דורמי וטרללה, פסול וסיסילה. אדורון ראתה, אמרה לו, הספסל אינו מיטה. עכשיו לא זמן נמנו, מהר קום קום, אחרת לא תראה כלום כלום. דורון מתבונן מעלה, ימינה ושמאלה, מחפש את הסנונית לומר לה שזה נפלא. להקשיב לסנונית המזמרת, החיית מסתתרת. מחפש דורון סנונית מזמרת, מרים עיניים לשמיים, מגלה את הצמרת. מטפס ללא איסוף, מגיע לפסגה של עץ האקליפטוס. על ענף מוצא סנונית, והם יושבים שם מלמעלה, צופים על העולם. וסנונית על פסגת אקליפטוס עומדת, שרה לה דורמי וטרללה, פסול וסיסילה. האיש והשדה, כתבה ריקי זקן. פגשתי איש נחמד, קצת מוזר, קצת מפוזר. הוא אמר שהפרה לקחה אותו לטייל בשדה, והיא אמרה לו, מומו, היום יפה. כן, ככה לי אמר האיש המוזר, וצעדים לו קטנים. ואני רוצה לרוץ קדימה, אני רוצה לרוץ מהר, להכיר עוד פרח, ליהנות מהריח, להספיק כמה שיותר.
אבל האיש אינו ממהר. עם הפרה שלו, מדבר, יוצרת. הוא עצר, וכשהיא ממשיכה וצועדת, הוא צועד גם כן. לאט לאט, הוא לא ממהר, ואני רוצה לרוץ לאורך ולרוחב, לכבוש את השדה מכל צדדיו. איך הוא באביב? איך הוא בסתיו? ומה מספרים על השדה? חבריו, האם השדה טוב ורחב? השדה מזמין אותי לרוץ, והאיש המוזר אומר, זה מיותר. הפרה לימדה אותו לצעוד בשדה, לאט. הוא אמר, לך לאט, תכיר יותר, תלמד פחות, אם תמהר. האיש מוזר, קצת מפוזר, בשדה שהוא צועד בו, כל פרח יקר. לך לאט, תכיר יותר, תלמד פחות, אם תמהר. שיר לחרצית, כתבה ריקי זקן. חרצית מתעוררת, כבר לא ישנה. חרצית ראשונה, צהובה וקטנה. חרצית מבשרת עונה. בשדה חרוש ליד הבית, ליד שיבולת ועץ הזית. החצב יבש, הרקפת בישנית, וצומחת החרצית. חדשה בשכונה, חרצית עדינה, צומחת בשדה חרוש, בשקט חביב. בשקט מגיע אביב. שיר בוקר מאת ריקי זקן. עם ציוץ הציפורים ליקמתי, ומאומה לא אמרתי. רק הם ציצו ציצו מחלון עליי, הציצו. קום כבר בוקר, זמן לשיר, בוקר טוב לכל העיר. עץ ליד פרח, שניהם כבר קצו. ציפורים ציצו ציצו. קום כבר בוקר, כעת אורך
להתעורר. חג מקושט בפרחים, כתבה ריקי זקן. בחג אביב אצא לי מקושט וחגיגי, אל הגן קורא לי חברי. הגן מקושט בפרחים צהובים, והגן מקושט בפרחים לבנים. נטפס על הגבעה מלמעלה נשקיף, אל הגן קורא לי חברי. ובגן כולם יצאו להתרוצץ, חיפושית ופרפר וקרפד מקפץ. אגן מקושט בפרחים כחולים, אגן מקושט בפרחים סגולים. ואגן מקושט בפרחים. פרח רגיש, כתבה ריקי זקן. בגינה סואנת צמח פרח רגיש מדי. כולם צומחים פרא, רק הוא לא אחד מאלה. הוא פרח רגיש בגינה סואנת. עוברים ודורכים וחולפים, ואומרים ושרים ועפים. פנו דרך לזקן, פנו דרך לתינוק, למסלול האופניים, פנו דרך להולכים על שניים. לא בחר פרח רגיש לצמוח בגינה סואנת. אם יכול היה, בוחר בגינה אחרת, במקום אחר. בין צמחיית בר היה צומח שר ומאושר, אבל הפרח לא בחר. בין פרחי פרא בגן צמח פרח סגור וביישן. אל תהסס, גש אליו אתה, כן אתה בעצמך, והוא עלי כותרת יפתח לכבודך.